וופ וופ, מנהיג בשיחה, צ'קלקות. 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 הוא נפל. קרוסים! נגמר, ג'י אחי. עצור! לא. אתה חייב טופ איכשהו, אחי. יוצא לך פה טופ אייטם, יוצא לך פה טופ אייטם. או בטרפליי. אין בעיה, אני גלעד זקס, אני בן 25 מברזיל, עליתי לכאן ב-2020, כשהייתי בן 20. בברזיל? אני מברזיליה. התרסקת! סתם, אתה האמת, רגע, רומזי, תגיד, אתה מרביץ לאח שלך? שמתי לו אתמול כף על הפנים. מי אומרת נעריה מהצפון? שנייה רגע. עליי, שמעון, עליי, שמעון. וואי, הוא כדור! אוי, שמע, נראה לי אני מטפד, אחי. אני כל היום רק משלשל, בלי סוף. בוא'נה, שמתי את האודורון במצ'כי ועדיין יש לי יחס. עשה לנו קליפ, תשמעו, נאורי סינגר ניגר. בא לי עוד היית יכול בוא לסולם. פוצ'ה, הייתי כמו פושעים. פטיסטה, פטיסטה, טטיסטו, פפיסטו, דטיסטו, לטיסטה, מטיסטה, שם לכף על הפנים, יא בת... יאללה, סתם מפה! סתם מפה! תפסיק, רומזי, תפסיק, אתה רעב! למה? אני עברתי את שלי. בבליינד, נודר! תראה חוץ יש הפתחן הזה! זה 4-2, אתה הפכת אותי על הזין שלך! זה 4-2, לקחתי יאללה, יאללה, סתם, אני רוצה לדפוק איתו והוא זה, השרמוטה הזה. אדוני, אתה חושב את זה גבר? תומו? וואלה, את האמת, אני חושב שכן. כן, בבקשה. שומעת, בוא פוקר במשחק בוא. נו, היועצת של בית ספר שושי, המתוקה הזאת עם הכוס היבש. אני רוצה להודיע שאני נרקומן, יותר גרוע ממכור לסמים, אני נרקומן מסריח גובלין מכוער דומה לך, מכור להימורים, הייתי עכשיו עם 400 והפסדתי הכל כי אני כלבה מסריחה, ילד כאפות מסריח דומה לך רבי. תראה, אתה שלבות ברגליים, רום, אל תשגע אותי. מוזמן להגיע. אם אני באמת מגיע, אני מזוהר. למה? שקט. לא, אחי, הכל טוב. לא, הנה, זה פרנקו מדבר. מה קורה, אח שלי יקר? יו, אחי, אני לא מאמין, מה, אני מצולם? איך קוראים לך בדיסקורד? יו, לא מאמין, יו. איך קוראים לך בדיסקורד? מה נשמע? קוראים מחדש. אני ממש מתרגש, אחי, וואו. כן? אתה מתרגש? מה השם שלך בדיסקורד? מה השם שלך בדיסקורד? שלי מוריאל ג'י ג'י, אבל... כולם לעשות לו ריפורטים! איציק כפות השתדרג, חברים. קבלו אותו. עד הסוף אלך איתך, כל היקום אני אתן לך. בואי נלך לראות שקיעה, בלונים עפים ברוח, קיץ ילטף לך בשיער, תשעני אחורה, זו לא רק מטאפורה. תגידי מה נשאר, לב אותו דבר, אני יושב פה משוגע ומחכה כאן עד הבוקר. את מאושרת שכואב לי ועצוב לי כי אני כבר לא שלך. אני קצת גבוה, מדי בשביל לשמוע, אהבה כמו קרוסלה היא עשתה לי כבר סחררת. הבנת? אמא שלך תשב בשקט, אתה יכול... אתה פה בשקט, יא כלבה, הנה. אמא שלך כלבה, היא חולת סרטן והיא תמות מסרטן גם בקרוב. כלבה טובה, את כלבה. את כלבה, או... אתה יודע מה, אני מעלה שם את זה, יאללה. את כלבה שלי, מעלה את את זה. כלבה שלי, בת של... בת 1000 שנה. איך את זה, הנפש... תפו יא מניאק. תפו יא זבל. אני מעלה את זה, אני מעלה את זה. אני מצטער. אתה לא מעלה את זה, אתה לא מעלה את זה.